מה קורה אנשים? כאן בן, ואנחנו משחקים היום בעוד פעם בסלנדרמן שדוז. אני יודע, לא מספיק פשוט להפחיד אותי היום, צריך יותר להתאמץ. הפרק הקודם הרגשתי כזה כאילו זה היה סתם כזה, אני יודע, פשוט חיפשתי אחרי חיפשתי אחרי חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי ולא יצא מזה שום דבר. והיה לי משחק קודם שרציתי לעלות, ובסופו של דבר היה איזה בעיה איתו, הוא קרס. אני מאוד מקווה שיעבוד. בבקשה תעבוד. לא! קורה? אוקיי, אנחנו משחקים בקריסמס ספיישל. או, יש מוזיקה. אז מה האלמנט הפחד פה? אני לא הבנתי. או, זה חמוד! מה המטרה במשחק הזה? זה לא בדיוק סלנדר, אם זה לא מפחיד. האמת זה די מפחיד, אבל לא משנה. רגע, יש פה בכלל את סלנדר? היי! הלו! מה אני עושה פה? או! מתנה! אומייגאד! או פאק! לא! מה זה? אומייגאד, זה כל כך מפחיד, למרות שיש מוזיקה לא מפחידה. וואו. וואו! What the fuck? Merry Christmas! אוקיי, חזרנו. חייב לנסות את זה עוד פעם. תשמעו, זה באמת היה מפחיד. אני לא צוחק, זה היה מפחיד. אהבתי את הרעיון, אתם יודעים מה? נכון, מוזיקה פה ושם, לא מתאים. אבל זה עושה איזה כזה מפחיד. הנה, אותו מתנה. מה שכן, זה לא רנדומלי. אני כבר הייתי פה. יש פה עוד מתנה. לא! אני לא הולך להסתכל עליך, סנטה! מה יש פה? סנטה, אתה לא עושה לי את זה! סנטה, תעזוב את הידיים שלך מהגוף שלי! מה? מה אמרתי? לא! סנטה, אני ילד מבועל וקטן, עזוב אותי! סנטה, אמרתי לך, די! די! אמרתי לך, די! אה, שלוש! יותר? אה! די כבר! אה, די! פאק יו! פאק יו! טוב, כפי שאתם רואים, לא הלך לי כזה טוב. חטפתי התמוטטות עצבים. המשחק הזה עצבן אותי! אני לא יודע אם אני אשחק בו שוב.
מה שכן הוא מפחיד, אבל אני לא יודע אם אני אשחק בו שוב. בכל מקרה, תנו לייק אם אהבתם, אם נהניתם לקרות בי סובל, כי אני לא ממש נהניתי, אני שונא פחד, אבל אני משחק בזה בכל מקרה. אז תשאירו לייק אם אהבתם, ותרשמו לערוץ, מודו נרשמתם. אז יאללה ביי חבר'ה, אוהב אתכם, ביי.